ומהסיפור הראשון מסיפורי מעשיות רבנו מתחיל את הסיפור מעשה במלך אחד שהיו לו שישה בנים ובת אחת ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד והיה מחבבה ביותר והיה משעשע עימה מאוד פעם אחת היה מתוועד עמה ביחד באיזה יום ונעשה ברוגז עליה ונזרקה מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך בלילה הלכה לחדרה ובבוקר לא ידעו היכן אני. והיה אבי המצער מאוד והלך לבקשה אנה ואנה והשני למלכות שהיה העוזר של המלך וקרוב אליו מאוד ראה שהמלך מצטער מאוד שהבת שלו נעלמה אז הוא אמר לו, הוא אמר למלך הוא ביקש מהמלך שייתנו לו משרת סוס ומעות והוא אמר למלך אני הולך לחפש אותה עד כאן זה התחלת הסיפור כבר דיברנו בעבר שהסיפורי מעשיות של רבנו זה בדרך של משלים, רמזים ו <coughs> וסודות, רבנו מ מלמד אותנו בתוך הסיפור, ודרך הסיפור, את כל סודות הבריאה. כל יסודות הבריאה, בכלליות, בפרטיות, מתחילת הבריאה ועד הגאולה, ואחר כך הכל נמצא בתוך הסיפורי מעשיות של רבנו. ופה בסיפור הזה, הסיפור הראשון, ההתחלה שלו, רבנו מלמד אותנו יסוד מאוד מאוד גדול, הדבר הזה. הדבר הראשון צריך לדעת מי זה המלך ומי זה הבת, הכוונה על מי זה מרמז, על, על איזה בחינות זה מרמז. המלך, בדרך כלל זה בסיפורי מעשיות, המלך מרמז על הקדוש ברוך הוא. והבת של המלך זה מרמז על השכינה הקדושה, ובעיקר מה ששייך לנו בהבנה, בעיקר זה מרמז על נשמות ישראל. <coughs> ורבנו מתחיל את הסיפור שיש אהבה גדולה מאוד, וחיבה וקשר מאוד מאוד חזק בין המלך לבין הבת זאת אומרת שיש איזושהי בחינה יש מציאות בפנימיות וגם בעולם רוחני גבוה שיש קשר מאוד מאוד חזק בין הקדוש ברוך הוא לבין כל נשמות ישראל ואדרבה ובספרי המקובלים כתוב שהקשר החזק ביותר של הקדוש ברוך הוא עם הבריאה זה עם נשמות ישראל אבל פה רבנו מלמד אותנו רבנו מלמד אותנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה יום אחד רבינו אומר שיום אחד המלך יתוועד עם הבת שלו באיזה יום ביחד ובלי סיבה בסיפור לא מובא סיבה פשוט הוא יתרגז עליה יום אחד יתרגז עליה ונזרק מפיו הדיבור שהלא טוב ייקח אותך ואז היא נעלמה ובאמת בהמשך הסיפור מתברר לנו באמת שבאמת היא הלכה באמת הלא טוב לקח אותה היא נמצאת בארמון של הלא טוב מה הבחינה הזאת אם הבת מרמזת על נשמות ישראל מה זה הדיבור הזה שלא טוב ייקח אותך אומר רבנו פה יסוד מאוד גדול שמובא הרבה מאוד בזוהר הקדוש ויותר בהרחבה ובפירוט ובעמקות בכתבי רבנו אריה הקדוש ומסתבר שיש יסוד מאוד גדול בבריאה בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הוא גזר גזרה ומה היא הגזרה? כל יהודי בפרטיות כלל עם ישראל בכלליות וכל יהודי בפרטיות נגזר הגזרה אתה יורד לתוך מציאות של הלא טוב. כל אדם חייב מהגדול ביותר ועד הקטן ביותר וזה לא משנה אם זה איש או אישה לא משנה באיזה מציאות זה גזרת הבריאה כל אדם חייב לעבור דרך מציאות של הלא טוב מה זה נקרא מציאות של הלא טוב מה, מה הכוונה שרבינו מתכוון שהלא טוב ייקח אותך ועכשיו היא בארנונות של הלא טוב הלא טוב הכוונה של המושג שנקרא הלא טוב הכוונה דבר ראשון שכל מציאות העולם זה הסתרה והעלמה מאוד גדולה לכן העולם נקרא עולם מלשון העלמה משהו נעלם פה מה נעלם הקדוש ברוך הוא נעלם יש הסתרת פנים של הקדוש ברוך הוא כלפינו לפעמים זה יותר לפעמים זה פחות והסתרת פנים היא גורמת שאנחנו מגיעים ויורדים לתוך מציאות מסוימת שהמציאות הזאת היא, היא גורמת ליצר הרע בכל בחינותיו אם זה מצד איסורים, אם זה מצד מידות לא טובות, אם זה מצד תאוות העולם הזה, אם מצד זה בלבולים באמונה, כל זה זה גורם, המציאות של ההסתרה גורמת שכל אחד מאיתנו יעבור את כל הדרך הזאת, אנחנו חייבים לעבור את הדרך הזאת, רבנו אומר זה גזירת הבריאה, עוד לפני ש... שב... וב... ו... ויותר בדיוק, ב... הכוונה יותר נדייק בדבר, כתוב ב... ב... בספר עץ חיים של רבנו אריה קדוש שכל הירידות של כל יהודי נקבעו עוד לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה עוד היה לפני בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. כך כתוב בספר עץ חיים. וזה מה שרבנו מרמז לנו את הנקודה הזאת, שהלא או טוב ייקח אותך. נזרקה מפיו הדיבור שהלא או טוב ייקח אותך. וממילא נגזר כזאת גזרה על כל אחד לעבור דרך המציאות הזאת. ובאמת כל הנשמות, מי אומרו אלוקים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, כולם עוברים דרך, בדרך הזאת. מדוע הקדוש ברוך הוא עשה את כל המהלך הזה? אם ננסה לראות מתוך הסיפור, לדייק מתוך הסיפור, רבנו לא רמז לנו שום רמז מדוע המלך עושה את זה. שימו לב, איך הוא אומר, היה אוהב אותה מאוד, משעשע עמה מאוד, והיה בקשר איתה בחיבה גדולה מאוד. יום אחד, פעם אחת היה מתוועד איתה בי... ביחד באיזה יום, ונעשה ברוגז עליה ונזרקה מפיו הדיבור. למה הוא התרגז עליה? מדוע הקדוש ברוך הוא התרגז על הבת? רבנו לא אומר לנו שהבת עשתה משהו כדי להרגיז את המלך זאת אומרת שאנחנו לא מוצאים בסיפור רמז שעשינו משהו כדי שהקדוש ברוך הוא באמת יעביר אותנו את כל המהלך הזה לכן את השאלה הזאת היא כבר חז"ל שואלים את השאלה הזאת אבל ויש, ויש מהלך של תשובה שהרבה הרבה צדיקים כתבו את זה כותב הרמח"ל הרמח"ל כותב באחד מספריו הוא אומר הרמח"ל הוא אומר ומידת מידת שלמות טובתו של הקדוש ברוך הוא אלינו זה הברוגז הזה, הרוגז הזה. זה הטוב השלם של הקדוש ברוך הוא שאנחנו נראה לתוך הלא טוב. זה לכאורה קשה, זה הטוב השלם של הקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, היה בורא את כל העולמות, את כל הבריאה, בלי יצר הרע, לקדוש ברוך הוא אין שום בעיה לעשות מה שהוא רוצה, לא ממנו לא מאומה, מה שהוא רוצה הוא יעשה היה בורא את כל העולמות בלי, היינו ישר בגן עדן, כמו שנהיה לעתיד לבוא, בלי כל הבעיות האלה, למה צריך לעבור את כל הדרך הזאת? מסביר הרמח"ל, כל הדרך הזאת, שהלא טוב ייקח אותך, שזה המציאות שלנו עכשיו, כל זה זה מציאות זמנית. המציאות הזאת, ברגע שיתגלה ויבוא משיח צדקנו, המציאות הזאת היא מפסיקה לנצח נצחים, לא חוזרת יותר. אומר הרמח"ל את היסוד הגדול. לאחר מכן נזכה לשכר גדול, לתענוגים גדולים. הקדוש ברוך הוא יכל לתת לנו את התענוגים גם בלי לעבור את הדרך הזאת. אומר הרמח"ל, אבל בגלל שעברנו את הדרך הזאת. שהלא טוב ייקח אותך, בגלל שעברנו את כל הדרך הזאת, אומר הרמח"ל, טובתו של הקדוש ברוך הוא, והתענוגים, והשכר שנזכה לעתיד לבוא, גדולים לאין שיעור, אילו, אילו היינו מקבלים את זה בלי כל הדרך הזאתי. ולכן אומר הרמח"ל זה שלמות טובתו של הקדוש ברוך הוא שהקדוש ברוך הוא גם לא רוצה שאנחנו כביכול נעבור בכל המציאות הזאת עם כל האיסורים והקושי והצער שיש בעולם הזה אבל הקדוש ברוך הוא עשה את זה למעננו שברגע שזה ייגמר המציאות הזאת ובעזרת השם אנחנו מקווים ש... זה הלילה אנחנו מדברים בסוף השיעור כבר נגמר אני מקווה שאני אספיק לסיים את הסיור אני לא, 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 לא מבטיחים יכול להיות שנשמע את התקיעה של השופר נרוץ לירושלים ולא לא, לא נסיים את השיעור אבל ברגע, ש, ברגע שזה יקרה הדבר ברגע שזה יהיה אז אנחנו נשיג עד כמה חסד וטובה גדולה הקדוש ברוך הוא עשה איתנו שאנחנו עוברים בכל הדרך הזאת כותב אחד מגדולי המקובלים הסבא של הרב אלישיב כתב סדרת ספרים שנקראת לשם לשם שבו והחלמה כותב, הוא כותב אחד מספריו בספר הדעה הוא אומר דבר יסוד מאוד מאוד גדול, הוא אומר, ואף על פי שרוב בני אדם לא עלה מעשיהם כראוי בעולם הזה. העולם הזה הוא עולם קשה מאוד, יש פה יצרה גדול מאוד, הרי אנחנו רואים כמה נכשלים, קמים, קמים ונופלים ועולים ויורדים, כל מה שעובר על כל אחד מאיתנו, הוא אומר הלשם יסוד מאוד גדול, הוא אומר, ובאמת כל השכר ומה שמובטח לנו זה לא תלוי בהצלחה שלנו. עצם העובדה שעברנו בעולם הזה עם כל הקשיים שלו עם כל ההתמודדויות הנוראיות שיש בעולם הזה עצם העובדה המעבר הזה פה זה כבר בונה ויוצר את כל השכר שיהיה לעתיד לבוא כך כותב הלשם בספר שנקרא ספר הדעה ובאמת הגזרה הזאת שלא טוב ייקח אותך זה טובה גדולה מאוד בשבילנו רק מה עדיין אנחנו לא רואים את זה עכשיו אנחנו צריכים להאמין בזה אנחנו עדיין לא חיים את הטובה הזאת, זה נשיג, ברגע שיגמר כל הבחינה הזאת, אז נשיג את זה. אבל כרגע אנחנו עדיין לא יכולים להבין ולהשיג מה זה שאדם עובר בעולם הזה, ניסיונות וקשיים, בפרט שהיצרה זורק בו את כל החיצים של האיסורים וכל ההסתרות פנים. מה הצער עושה, אי אפשר להבין את זה, כי עכשיו אנחנו בתוך הצער, אנחנו בתוך ההסתרה, אז אנחנו לא יכולים להשיג את זה. אז זה, זה מה שרבנו מלמד אותנו בתחילת הסיפור, את היסוד הגדול הזה, שככל שמבינים יותר את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כך יותר קל לנו לקבל את זה ולדעת איך להתנהג. כי אחת הבעיות הגדולות שאנחנו לא יודעים מה, מה סדר ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אז זה צריך לדעת, זה מה שרבנו מתחיל, כל הסיפורי מעשיות ביסוד הזה, אומר כולנו חייבים לעבור את זה וכך היא גזירת הבריאה. אפשר לראות את כל המהלך הזה בהרבה דרכים איך הוא מתקיים הרבה דרכים יש לראות איך המהלך הזה מתקיים הרבה מבקש שאנחנו לפני פסח נתבונן נקשר את זה קצת לעניין של, של, של גלות מצרים והגאולה של מצרים אם נשים לב נתבונן בחומש שמות כל חומש בראשית עם ישראל עדיין לא קיים אין עם ישראל בחומש בראשית מה כן יש בחומש בראשית? האבות והשבטים העבוד והשבטים הם נקראים השורשים של עם ישראל אבל בסוף חומה שמות כמה, כמה עם ישראל מנה מי היה עם ישראל בסוף חומה, חומה שמות? משפחה אחת מכובדת אנחנו לא אומרים שום דבר יעקב אבינו יש לו 12 בנים חת, יש לו כלות חתנים הכל בסדר עם יעקב אבינו כמה מנתה משפחה, משפחתו של יעקב אבינו כתוב את זה בתחילת, בתחילת ספר שמות בשבעים נפש ירד יעקב וביתו מצרימה כלומר כל עם ישראל זה בעצם שבעים נפש זה לא עם זה משפחה מצד המספר זה משפחה זה לא עם ומה אנחנו רואים בחומש שמות בפרשת שמות אנחנו לומדים בעצם על ההולדה ועל הגילוי של עם ישראל בעולם הזה פעם ראשונה שעם ישראל מתגלה בעולם שלנו זה בעצם בפרשת שמות איפה עם ישראל נולד? באיזה מציאות אנחנו נולדנו? שימו לב, איפה אנחנו נולדנו? בתוך גלות מצרים. מה היה מצב של עם ישראל בתור גלות מצרים? כתוב, עבדים משלו בנו. מה הכוונה עבדים משלו בנו? עם ישראל היה במציאות כל כך בזויה, כל כך שפלה, כל כך נחותה, שהעבדים במצרים היו אדונים לעם ישראל. זאת אומרת, ההגדרה אצל פרעה לעם ישראל זה היה איזה גדר בין בין הבעלי חיים לבין הבני אדם איזה סוג כזה של שבט ש... שבין איזה מין סוג פרימיטיבים כאלה שאי אפשר לקרוא להם גדר שלם של בני אדם <ח> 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 עם ישראל היה מותר כתוב במדרשים דבר נורא לכל מצרי היה מותר להרוג לפצוע להתעלל להעביד מה שהוא רוצה היה מותר לו לעשות בעם ישראל כל כך עם ישראל זה היה, לא היה בגדר של בני אדם במצרים לכן זה אחת הסיבות, לא היחידה, אבל אחת הסיבות שמשה רבנו בא לפרעה ואמר לו הקדוש ברוך הוא שלח אותי, יש לי פה, העם שלי פה, שלח את עמי ויעבדוני ומשה רבנו בא לעם ישראל ואומר, הקדוש ברוך הוא אמר לי להגיד לכם שאתם עם סגולה, אתם העם הנבחר, אתם תכלית וכתר ונזר הבריאה, עם ישראל מי היה יכול לקבל כזה דבר? פרעה אמר לה, ראה את משה אמר לו אתה לא מבין אתה, אתה מדבר דברים הזויים אם היית אומר לי על איזה עם אחר אני עוד הייתי יכול לחשוב בסדר אולי יש דברים שאני לא יודע אבל אתה לוקח את האנשים הכי שפלים שבעולם הכי בזויים שבעולם ואתה בא ועכשיו אתה אומר לי העם הזה זה נזר ותכלית כל בריאת העולמות אבל הוא לא יכל לקבל כזה דבר זה, וצריך לזכור שזה במשך עשרות שנים אפילו יותר מעשרות שנים מאות שנים ביותר ממאה שנה השתרש במצרים העבדות הזאת. יש, <coughs> יש מושג דוד המלך אומר בתהילים <coughs> אני עבדך בן אמתיך שואלים שאלה על הלשון הזאת שב, של דוד המלך שואלים שאלה דוד המלך הרי רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא בדרך של תפילה אני העבד שלך אני עובד אותך אז שואלים שאלה מדוע דוד המלך אומר אני עבדך בן אמתיך מה החשיבות? עמק הכוונה שפחה. דוד המלך אומר אני אבן בן שפחה. מה החשיבות שדוד המלך מדגיש אני עבדך ואין אמתיך? ואם היה אומר אני עבדך אולי זה, זה לא מצד החרוזים. בתהילים זה לא שדוד המלך מסתדר עם החרוזים. שזה יסתדר טוב עם המשקל של הבתים. כל מילה בתהילים זה עמקות גדולה מאוד. זה, רוח, זה נכתב ברוח הקודש. מה רצה להגיד על דוד המלך שהוא אמר את זה אני עבדך ואין כתוב במפרשים יסוד מאוד גדול, יש עבד, יש עבד שפעם הוא היה בן חורין, עכשיו הוא נהיה עבד, זאת אומרת שהוא מכיר את מציאות החופש, החירות, עכשיו אין לו ברירה הוא עבד, אבל אדם במציאות כזאת שטעם וחי כבן חורין והוא עכשיו הוא נהיה עבד, מה קורה, מה קורה לו בלב, הוא מתגעגע לחירות, זה בחינה אחת אבל יש עבד שנולד עבד. זאת אומרת, אני עבדך בן אמתיך. אני לא, מעולם לא הייתי בן חורין. דוד המלך אומר את זה בדרך של משל. אומר, אני, העבדות שלי, השעבוד, ההתקשרות שלי לעבודתך, זה לא כמו עבד שיודע מה זה בן חורין, ולפעמים אני מתגעגע לחופש. לי אין מושג של חופש. כל המציאות שלי זה רק ה, לרק להיות עבד, רק להיות עבד שלך. זה הכוונה, אני עבדך בן אמתיך. דוד המלך אומר את זה בצד הקדושה אבל יש את זה גם בצד השני וזה היה המצב של עם ישראל בגלות מצרים כי הדורות האחרונים שנולדו במצרים כבר שכחו את מושג החירות צריך לזכור 126 שנה הייתה עבדות מאוד מאוד קשה של עם ישראל במצרים 126 שנה זה כבר כמה דורות ועוד היה פרייה אהוביה כל כך גדולה במצרים בברכה מאוד גדולה הדורות האלה כבר לא ידעו מהו מושג של חירות. עם ישראל בעצמו כבר לא ידע אפילו למה לבקש, כי הם שכחו בכלל את המושג של החירות. זה לכאורה מעורר שאלה מאוד גדולה. מעורר שאלה מאוד גדולה. והשאלה היא, השאלה היא לא על עם ישראל, גם לא על פרעה. פרעה הוא לא מציאות שהוא קובע משהו. הרי מי עשה את כל המציאות הזאת? אין עוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא עשה את זה. שאלה על הקדוש ברוך הוא מדוע אתה מוליד את העם הנבחר, את העם שאתה רצית בו, בראשית ברא אלוקים, אומרים חז"ל בראשית בשביל ישראל, שכל הבריאה זה בשביל ישראל. אז עם ישראל, העם הנבחר, אתה מוליד אותו, יוצא, מגלה אותו בעולם, בורא אותו בעולם הזה, במצב כזה של שפלות גדולה, זה הסוד שהלא או טוב ייקח אותך. זה, אנחנו רואים את זה מתחילת ההיווצרות של עם ישראל, שעם ישראל צריך להיוולד ולבוא לעולם במצב כזה ובמקום כזה. זה בחינה אחת. עכשיו נתבונן קצת בעניין הגלות שהייתה במצרים, שזה נקרא הארמון הלא טוב הראשון של כלל ישראל בגלויות, מה, מה זה נקרא בעצם, קצת יותר בהבנה עמוקה, מהו מהות השיעבוד? מה זה נקרא שעם ישראל היו עבדים במצרים משועבדים לפרעה? יש בזה להבין את זה יש בזה שתי בחינות חז"ל מסבירים לנו שבגלות מצרים למעשה זה גלות שמורכבת משתי גלויות משתי בחינות הבחינה האחת זה המובן הבחינה החיצונית עם ישראל משועבד לפרעה מה שהמצרים גוזרים עליהם הם חייבים לעשות הם עבדים אין להם חירות הם לא יכולים לקבוע שום דבר זה בחינה אחת בגלות ובשעבוד של עם ישראל אבל חז"ל מגלים לנו שלעם ישראל היה עוד שיעבוד ובאמת השיעבוד הנוסף הרבה הרבה יותר קשה מהשיעבוד הראשון מהו השיעבוד השני? השיעבוד השני אומרים חז"ל עם ישראל היה שקוע במם שערי טומאה במצרים זה, זה נקרא עבדות פנימית מה זה עבדות פנימית? כשאדם אדם חי במציאות של תאוות של העולם הזה מידות לא טובות של העולם הזה צריך לדעת האדם הוא לא בן חורין הוא עבד לתאוות שלו. אם אדם יש לו איזושהי תאווה כל יום בארבע אחר הצהריים לאכול עוגת קצפת, אז צריך לדעת כל היום מסתובב סביב העוגת קצפת. הוא עובד בעצם את מציאות האכילה של העוגת קצפת. ואוי ואבוי אם מישהו ייקח ממנו את העוגת קצפת. זה כבר סכנה. אף אחד לא מעז להתקרב לעוגה הזאת כי אתה לא יכול לדעת איך הוא, איך הוא יתנהג. זה נקרא, זה המושג עבדות בפנימיות שלו. זאת אומרת, התאוות של העולם הזה אם זה כבוד, גאווה, תאוות ממון, התאווה הידועה, תאוות ניאוף או המידות הרעות הם גורמות לנו למעשה להיות עבדים בעולם הזה אנחנו חייבים לחיות ולעבוד את התאוות שלנו וזה מה שחז"ל אומרים שעם ישראל היה בימים תת שערי טומאה הכוונה שעם ישראל היו עבדים לתאוות עד, עד כמה? עד כמה? <clears throat> כתוב במדרש רבה שבראש חודש ליסן כשעם ישראל יצא ממצרים משה רבנו בא לעם ישראל ואמר להם החודש הזה אנחנו נגלים אמרו לו עם ישראל איך אתה אומר שאנחנו נגלים ואין גבעה אחת במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה מי יגל אותנו? זאת אומרת שימו לב בראש חודש ליסן שבועיים לפני היציאה ממצרים זה היה כבר אחרי תשע מכות כי המכה המכה התשיעית, מכת החושך הייתה שבועיים לפני זה, כבר דיברנו על זה, שמכת חושך היה בשושן פורים, לכן כתוב, בפורים כתוב, במכת חושך כתוב, ולכל בני ישראל אור במושבותם, איזה אור היה להם את האור של פורים, ולכל בני ישראל אורה בשמחה. אז זה היה בט׳ו באדר, היה מכת חושך. זאת אומרת שבראש חודש ניסן, עם ישראל ראה כבר תשע מכות. צריך לזכור, כל מכה הפכה את כל מצרים, כל העולם ידע מהמכות. כולם ראו את, את הכוח העצום והנורא של משה רבנו, ועם כל זה, עם ישראל בא ואומר למשה רבנו, איך תוציא אותנו ממצרים, ואנחנו על כל גבעה עבדנו פה עבודה זרה. מה שאלתם של עם ישראל? הרי אתם ראיתם שמשה רבנו יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, ו, ונזכור גם שכבר חצי שנה מלפני זה, כשהתחילו המכות המצרים עזבו את עם ישראל כבר לא, כבר לא הבידו אותם זאת אומרת, אתם רואים שמשה עושה מה שהוא רוצה אז ממה אתם בעצם שואלים על משה איך תוציא אותנו ממצרים ועל כל מקום בכל גבעה עבדנו עבודה זרה באמת שאלתם של עם ישראל הייתה שאלה מאוד מאוד עמוקה הם שאלו את משה רבנו לא, אין, לא קשה לנו על פרעה על פרעה ראינו יש לך מקל אתה מרים אותו באוויר כל מצרים מתהפכת זה ראינו בתשע מכות את הכוח שלך. פרעה מפחד ממך פחד נורא. אבל ודאי שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה לפרעה. הם שאלו אותו שאלה אחרת. אמרו לו איך תוציא אותנו מהמיצרים שלנו בעצמנו? מה זה המיצרים? מיצרים זה גבולות, זה קשירה שאדם קשור למציאות מסוימת. הם אמרו למשה, למשה רבנו עם ישראל אנחנו קשורים פה לתאוות של מצרים כמו כלב שקשור אנחנו לא יכולים להתנתק מזה אנחנו רוצים להתנתק מזה אנחנו רואים אתה באת דיברת אותנו דיבורים של אמונה הפכת את מצרים עשית לנו חירות מה קרה אנחנו בני חורים עכשיו עכשיו אנחנו כבר לא עבדים של פרעה זה היה חצי שנה לפני יציאת מצרים הם כבר היו בני חורין בתוך מצרים אבל בד בבד אומרים חז"ל מה קרה להם בחיצוניות יש חירות בפנימיות הם יורדים יותר ויותר בשערי טומאה עד שהגיעו למצב בשער ה-49 של הטומאה, עוד מעט נבונה בזה קצת יותר לעומק, בשער ה-49 של הטומאה, כבר מתעורר אצל האדם, אצל האדם מתעוררת הרגשה ומחשבה, אני מהמקום הזה לא יכול לצאת. לפעמים תוקף את האדם איזה סוג של תאווה, אנחנו כל, כל אחד חווה באיזושהי בחינה את הדבר הזה, והאדם מרגיש חסר אונים במקום הזה, אני לא יכול לצאת מהמקום הזה. זו הייתה הרגשה של עם ישראל לפני יציאת מצרים. לכן אומרים חז"ל, שעם ישראל ירד לעומק, עומק ה-49 שערי טומאה. ואם היו נשארים עוד רגע אחד במצרים, היו נכנסים לשער ה-50 של הטומאה, ולא היו יכולים לצאת יותר. לעולם משם, ממצרים. על, על זה שואלים שאלה. הרי ידוע גם מחז"ל, גם מצדיקים, שאנחנו, הדור שלנו, תודה לשם, זכינו לרדת ה-50 שערי טומאה. במצרים לא ירדו, אבל פה כן ירדנו. אז שואלים שאלה, אם אתה אומר שבמצרים, אילו היו נכנסים לחמישים שערי טומאה, לא, לא הייתה יכולה להיות גאולה. אז איך ירדנו עכשיו ואנחנו מאמינים שתהיה גאולה? איך זה יכול להיות? התשובה היא, אחרי שעם ישראל כבר קיבל את התורה, עם ישראל יכול לרדת לחמישים שערי טומאה וגם לצאת משם. אבל זה היה לפני, יציאת מצ... לפני מתן תורה. לכן אסור היה שעם ישראל ייכנס לשאר החמישים של הטומאה. אז זה אז הבחינה הזאתי, ש... הגאולה הייתה, הגאולה הייתה, או הפנימיות של הגאולה הייתה שעם ישראל השתחרר באותו לילה של יציאת מצרים מ-49 שערי טומא. עכשיו נתבונן בזה בעוד רובד קצת עוד יותר לעומק הדבר. אנחנו כולנו מן הסתם שמענו את המושג 49 שערי טומא. יש גם 40 שערי טומא, יש גם 48 שערי טומא, אמרנו גם יש 50 שערי טומא. מה הכוונה שאנחנו משתמשים במושג הזה? לומדים כזה מושג שנקרא שערי טומאה. מה הכוונה? מה זה שערי טומאה? מה כוונת הדברים? שמעתי לפני שנים מהאדמו"ר מפוריסו, שהסבירה נקודה מאוד עמוקה על הדבר הזה. שערי טומאה זה מושג רוחני שמשמעותו מידת התקשרות נפש האדם עם הטומאה, עם הרע. זאת אומרת, יכול להיות שאדם יש לו מידת הכעס. או לחילופין משהו מאוד נדיר בדור שלנו אבל פעם זה היה קיים. יש לאדם תאוות ממון, בדור שלנו זה לא קיים, אבל uh, יש כזה מצב, יש כזה תאווה בפעם. אדם יכול להיות כעסן, אדם יכול לאהוב ממון, אבל בוא נגיד יש אדם, אדם שיש לו מידת הכעס, לכולנו יש מידת הכעס. אחת לשלושה ימים מאוד מעצבנים אותנו, אנחנו יכולים להרביץ מכות. אבל יש אנשים שאם אתה לא בסגנון דיבור, אני לא מדבר על התוכן, הם מרגישים שלא דיברת לפי כבודם הנעלה אתה בסכנת חיים באותו רגע וכל שלוש דקות מישהו אחר בסכנת חיים כי קשה כל הזמן להתנהג איתם לפי כבודם לפי מידת כבודם הנעלה אותו דבר גם בתאוות לכל אחד יש תאוות הנשמה באה לגוף היא באה המציאות של תאוות יש אנשים שזה מטריד אותם אבל אחת לכמה ימים יש אנשים אנחנו יודעים משוגעים משתגעים אחרי התאוות שלהם כל הזמן זה ככל שנפש האדם יותר מתחברת עם המידות הרעות ועם התאוות זה נקרא שאדם נכנס יותר ויותר בשערי טומאה 49 שערי טומאה פירוש הדבר המשמעותי מידת התקשרות עם הטומאה שהאדם כבר לא יכול בכוח, בכוחות עצמו לצאת מהמקום הזה הוא, הוא קשור ומחובר שם. ובאמת בספרי הקבלה המציאות הזאת נקראת יש כוח טומאה שנקרא קליפת הכלב וקליפת הכלב זה הקשירה של עם ישראל שהייתה בתוך מצרים לכן כתוב בפרשת בשלח מה כתוב לנו? פסוק עם ישראל יצא בניסים הכי מופלאים שבעולם מכת בכורות עשה אתכם על ענני הכבוד אין סוף ניסים היו ביציאת מצרים מה התורה באה ומספרת לנו? ולא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל זה מה שהכי חשוב לנו לדעת שבאותו לילה הכלבים לא נבחו שום נביחה של כלבים לא הייתה באותו לילה זה, זה כל מכל יציאת מצרים הכי חשוב לנו לדעת שהכלבים במצרים לא נבחו לכאורה זה על פי הפשט זה באמת קושייה גדולה מאוד מה התורה באה ואומרת לנו שכלבים לא נבחו באותו לילה אבל באמת זה, זה היסוד של כל הגאולה של מצרים קליפת הכלב לא קשרה את עם ישראל באותו לילה בהמשך נראה גם למה, נתבונן למה. לא היה קשירה, עד, עד ליל יציאת מצרים קליפת הכלב, זה הטומאה, זה הקשירה הזאת שאדם לא יכול להתגבר על עצמו, שזה נקרא קליפת הכלב, לא נתנה לאף אדם מעולם לצאת ממצרים. כל כך, הם ידעו לקשור את זה כל כך חזק המצרים, בכישור ובעבודה זרה, לא היו יכולים לצאת, אף אחד לא יכל לצאת, מה, לצאת מהמקום הזה. אז זה זה המשמעות שעם ישראל ירד ל-49 שערי טומאה. שואלים שאלה, בספרים הקדושים שואלים, אם זה 49 שערי טומאה, מה זה 50 שערי טומאה? מה עוד נשאר? מה עוד נשאר להיות ב-50 שערי טומאה? כתוב, בספרים הקדושים כתוב, שהחילוק בין 49 עד שערי טומאה ל-50 שערי טומאה, כשאדם נכנס לשער ה-50 של הטומאה, הוא כבר לא יכול בשום פנים ואופן לצאת משם. זהו, זה קשירה כזאת שהאדם לא יכול לצאת. שאנחנו אומרים לא יכול לצאת, הכוונה לא יכול לצאת בכוחות עצמו. הקדוש ברוך הוא תמיד יכול לגול אותנו, אבל האדם בכוחות עצמו כבר צריך, הוא חייב, שהקדוש ברוך הוא בעצמו יגול אותו. ובאמת גם מ 49 שרי תומה זה כך, אבל שלמות, האי -E יכולת לצאת, זה בשער 50 מכיוון שהדור שלנו חייב לרדת ל-50 שרי תומה, הכוונה לא בעתיד, אנחנו כבר ירדנו, עכשיו אנחנו כבר עולים, ועכשיו זה כבר בשלב העלייה, זה לא בשלב הירידה. לכן, אז תה, תהיה לדעת, כל הסודות, כל סדר ההנהגה הרוחנית, היא נמצאת בתוך הלשון היומיומית שלנו. רק בסודות, בלבושים. הקדוש ברוך הוא מלביש את כל סדר ההנהגה הרוחנית, בתוך, ה, בתוך הדיבור שלנו. לכן, כל המושג שערי חמישים שערי טומאה, זה מושג שמרבים להשתמש בו בלשון היומיומית. כמעט כל אחד היום מדבר על החמישים שערי טומאה. איפה שמענו כזה דבר? אנשים בארחוב מדברים על זה, הם מדברים על זה אבל בלשון אחרת. איך זה נקרא בלשון שלנו היום, השער החמישים של הטומאה? אמרנו, זו המציאות שאדם כבר לא יכול להנהיג את עצמו, לא יכול לצאת מזה. איזה מציאות אנחנו מכירים בחיים שלנו כך? זה נקרא ההתמכרות. זה המושג התמכרות, זה השער החמישי של הטומאה. מה, מה המקור של המושג התמכרות? איפה זה כתוב? מאיפה? ביום יום. אמרנו, כל דבר זה בהשגחה פרטית. איך, איך, איך נולד דווקא המושג הזה, התמכרות? המושג הזה גם כן מהתורה, כי תמכור עבד עברי, זה המכירה של העבד עברי, כל הפרשה בפרשת בהר, פרשה של עבד עברי, שיהודי נמכר להיות עבד עברי, כל המקור של המושג הזה עבד עברי, כי תמכור ממכר עבד עברי, הכל הולך בעצם על, הש, על, החמ, על השער החמישים של הטומאה, כשאדם נמכר הוא כבר לא יכול להשתחרר בכוחות עצמו, במקום הזה הקדוש ברוך הוא, מהמקום הזה ואז במצרים הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל מ-49 שערי טומאה והיום הקדוש ברוך הוא גואל אותנו מ-50 שערי טומאה ועוד מעט נראה באיזה אופן זה, נע... זה מתקיים הבחינה הזאת היום כי אנחנו היום ממש נמצאים בתוך המהלך של הגאולה אנחנו לא יודעים מתי זה יסתיים אמר רבע שעה 20 דקות אנחנו לא יודעים מתי זה יסתיים אבל אנחנו בתוך המהלך של הגאולה זה ודאי שאנחנו בתוך המהלך של הגאולה עכשיו בבחינה הזאת שאמרנו מידת ההתקשרות של הנפש של האדם שזה השערי טומאה בוא נבונן בזה עכשיו ברובד עוד יותר עמוק נעמיק קצת בדבר הזה כתוב זה כתוב הרבה הרבה בספרים הקדושים הרמח"ל מביא את זה בספר שנקרא מסילת ישרים והרמח"ל שם אומר באחד המשפטים שמשפט מאוד יפה אבל לא שמים לב לעומקו ולחשיבותו הרמח"ל אומר שם לא נברא האדם אלא להתענג מה הכוונה לא נבראנו אלא להתענג, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בשביל מה? בשביל תענוגים. מה, מה הבחינה הזאת שנבראנו בשביל תענוגים? בספר הגדול של רבנו ארי הקדוש שנקרא עץ חיים, בתחילת הספר כותב, כותב רבנו ארי שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, את כל הבריאה כולה, הפעולה הראשונה שהוא עשה, כך זה נקרא בלשון הקבלה, בלשון רבנו ארי, ברוך רב הוא צמצם את אורו לצדדים ונוצר מציאות של חלל פנוי ובתוך החלל הפנוי נבראו העולמות, כל הבריאה כולה בתוך החלל הפנוי. כך, כך מתחיל ספר עץ חיים של רבנו ארי. מסבירים, המקובלים, מסבירים, מה הכוונה שהעולם נברא בחלל פנוי? צריך לדעת שעץ חיים זה לא ספר של פיזיקה, אסטרופיזיקה, איך היה הנפץ הפ... הגדול וכן הלאה, כל מיני סיפורים כאלה שברובם הם דמיונות. אנחנו מכירים את הפיזיקה, אז אני רוצה להגיד לכם, רוב רוב התיאוריות הפיזיקה זה אחרי כמה שנים זה הולך לאליסטימצקי למדור המדע הבדיוני, בדרך כלל זה ככה הולך, זה, זה הכל דמיונות, זה השערות וכן הלאה וכן הלאה. אבל הרבנו הארי, שהוא אומר שיש מציא, מציאות בבריאה של חלל הפנוי, הוא לא מסביר לנו משהו בגשמיות של הבריאה, הוא אומר לנו יסוד מאוד גדול ברוחניות של הבריאה, הוא אומר לנו כל הבריאה כולה נבראה על היסוד הזה שהבריאה, כל נברא בבריאה ויותר מכל הנבראים זה עם ישראל, זה נשמות ישראל, אנחנו בעצמנו נמצאים במציאות של חלל פנוי. כל החלל הפנוי הוא בתוכנו. ומהו החלל הפנוי? מסביר, זה מה שהרמח"ל מסביר. אומר, ברגע שאדם יהודי בא לעולם הזה, אדם היהודי בא למציאות של חסרון שלא עוזב אותו לרגע אחד מהרגע שאדם נולד עד הרגע שהוא עוזב את העולם. כל הזמן אנחנו נמצאים במצב של חסרון, וכל עבודתנו בעולם הזה זה לראות איך להשלים את החסרון הזה. בשורש מה חסר לנו? חסר לנו תענוגים. אנחנו חסרים מאוד מאוד בתענוגים. מדוע או מאיפה זה נוצר שאנחנו מאוד חסרים בתענוגים? כתוב תלמידי רבנו ארי מסבירים הרבה מהתלמידים שלא מסבירים את זה שכל אדם כל נשמה לפני שהיא באה לעולם הקדוש ברוך הוא עושה איתה פעולה מסוימת בכלל צריך לדעת ככלל הנשמה יש מקום שנקרא אוצר הנשמות היא לא קופצת מאוצר הנשמות ישר לתוך הבטן והריון והיא נולדת לעולם זה לא הולך ככה יש תהליך היא עוברת כמה וכמה כמה וכמה שלבים בדרך שלה עד שהיא נולדת עד שהנשמה נולדת בעולם אחד השלבים הראשונים שהקדוש ברוך הוא מראה לנשמה. ולא מראה לה רק בראייה אלא מתאים אותה, היא חווה את כל התענוגים הרוחניים שהיא תזכה לעתיד לבוא. כל נשמה יהודית מרגישה את כל, כל מה שיהיה לעתיד לבוא, זה כבר חווינו את זה, חווינו את זה זמנית, בדרך שהנשמה באה לעולם הזה, חווינו את כל התענוגים הרוחניים שנקבל לעתיד לבוא. הקדוש ברוך הוא יראה לנו גם, מה אנחנו יכולים להפסיד, מה יכול לקרות לנו, הרבה בחינות. אבל הנשמה קיבלה, קיבלה את התענוגים, חוותה את התענוגים האלה. ברגע שאדם חווה, כלל גדול מאוד, ברגע שאדם חווה איזשהו סוג של חוויה, ובפרט בחוויה הזאת יש תענוג גדול, הנשמה לעולם לא שוכחת את התענוג הזה. יכול להיות שבמודע אנחנו שכחנו את זה, במודע ודאי שכחנו את זה, אנחנו לא זוכרים את המציאות הזאת, אבל רושם התענוג הרוחני העליון הזה קיים בכל אחד מאיתנו, ולכן ברגע שבאנו לעולם הזה, חז"ל אומרים יש מלאך נותן לנו פה מכה משכיח לנו את הכל גם את החוויה הזאת המלאך השכיח מאיתנו אבל רושם החוויה קיים בתוך הנשמה שלנו ואנחנו לשנייה אחת אנחנו לא שוכחים את הרושם של החוויה הזאת, והוא התענוג העליון מכיוון שהיה לנו תענוג ואיבדנו אותו אנחנו כל הזמן מחפשים אותו זה כלל גדול מאוד אדם יש עוגה עוגת קצפת שכל מי שאוכל את העוגה הזאת לא ישכח את העוגה הזאת. זו עוגה בלתי נשכחת. זה עשו את זה בקונדוטוריה הכי הכי נבחרת בעולם, מי שתואם את העוגה הזאת לעולם לא ישכח את הטעמה שלה. מי שלא אוכל את העוגה לא מתגעגע לעוגה. למה? אין לו את רושם החוויה של האכילה, של התענוג בנפש. מי מתגעגע לעוגה? מי שאכל את העוגה. ואם האדם אכל את זה פעם אחת, אז הוא קצת מתגעגע. פעמיים? פעמיים, כפליים, וכן הלאה, בסדרה הנדסית עולה, איזה סדרה חשבונית, נכפיל את זה כל פעם, יותר ויותר את הבחינה הזאת. אם זה, ואנחנו כולנו מכירים את זה, כולנו יודעים, הנפ, הנשמה של האדם לא שוכחת שום דבר שהיא חובה. לכן רואים הרבה פעמים, אדם, ברוך השם, חזר בתשובה, מתחזק, שנים, עשר שנים, לפני, לפני שנתיים, קצת יותר משנתיים. ידידי טוב שלי, יהודי ברוך השם עבר את הגיל 60, כבר 30 שנה בעל תשובה. בא אליי יום אחד מעש מבוהל, אמר לי תשמע, אני לא יודע מה קרה לי. זה יהודי שברוך השם כל היום יושב, לומד, מתבודד, אה, הוא כבר ברוך השם הרבה הרבה שנים בדרך טובה. לפני כ שנים בערך הוא בא ואמר לי, תשמע איזה דבר מבהיל. הוא אומר, אני לא, אני לא יודע מאיפה זה בא, פתאום אני רואה תמונה שלפני איזה 40 שנה, והתמונה זה לא רק לראות תמונה. זה, זה, עם כל ההשלכות של הדבר הזה. אמר לי, איך זה יכול להיות? איך יכול להיות שאחרי שלושים שנה, שאני בתוך, הד... בתוך התשובה, פתאום ירדה לי כזאת תמונה? אמרתי לו, זה הסוד. הסוד, הנשמה, הרשמים שהנשמה חוותה, לא עוזבים, לא עוזבים את הנשמה, לא עוזבים אותה לעולם. לכן, כל... בעולם אנחנו תמיד מתמודדים כנגד זה, כנגד הדבר הזה. ככל שרושם, החוויה הלא טובה. של התאוות של העולם הזה, או מידות לא טובות של העולם הזה, יותר חזקות בתוך הנפש שלנו, אז אנחנו נקראים, נכנסים יותר ויותר בשערי טומאה. המושג של שערי טומאה, עכשיו בהתבוננות היותר עמוקה זה, כוונת הדבר, כוונת הדברים היא, שאנחנו <coughs> בשלב מסוים, אחרי שקיבלנו רשמים, חוויות, תענוגים של העולם הזה, אנחנו לא יכולים לשכוח את זה. אנחנו כל הזמן מתגעגעים לזה, כל הזמן כוספים לזה. יש אנשים קמים בבוקר הם רואים עוגות קצפת יורדות מודה אני לפניך על העוגות קצפת הם לא מבינים בכלל איך זה מגיע להם למחשבה מאיפה יורד כאלה דברים בתוך האדם זה כל זה זה הסוד הפנימיות של הדבר הזה זה התענוג שהיה בדבר האדם לא יכול לשכוח לא יכול לשכוח את התענוג הזה ובאמת אנחנו רואים שכל אחד מאיתנו כל אחד לכל אחד יש איזה בחינה אחרת למרות שרבנו אומר שהתאווה הידועה שזה התאוות ניאוף היא כללית לכולם כך רבינו אומר בליקוטי מוהר"ן אבל עם כל זה יש יותר אצל אנשים יש יותר חזק פחות חזק בדור שלנו אני לא יודע אם אפשר לעשות תחרות כולם יהיו אלופי עולם בדור שלנו בכל התאוות של, של העולם הזה יש ב... ו... אדם יורד וכמו שאמרנו כתוב בספרים הקדושים שאדם יורד לא ל-49 יורד ל-50 ויורדים כל כך ופתאום בכל הירידה הזאת שמן הסתם כל אחד מאיתנו באיזושהי בחינה חווה את הדבר הזה, בשיא הירידה, פתאום בן אדם, פתאום בן אדם אומר איפה הקדוש ברוך הוא נמצא, ומתוך החמישים שערי טומאה הוא מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא. איך זה קורה, איך יכול להיות כזה דבר, שאדם ממקום כל כך נמוך, פתאום מחפש את הקדוש ברוך הוא. היה, זה מישהו סיפר לי, הסכמנו את זה לפני כמה חודשים. מי שהיה באיזה מסיבת טבע בנפאל, הוא ארגן אותה ארבעה ימים, היו בעולם האצילות, כולם שם עלו לעולם האצילות, היה שם במסיבות טבע בנפאל, זה מאוד קל לעלות לעולם האצילות. שם יש פטריה אחת, תוך עשר דקות אתה כבר בעולם האצילות, זה, זה מאוד קל, זה קפיצת הדרך, זה כוונות של קפיצת הדרך שרבינו הארי עושים שם, ישר לעולמות הרוחנים העליונים, בקלות עולים לשם על המקומות האלה. סיפר לי מישהו, בתוך המסיבה, והוא אומר כדבר הזה, אז סיפרנו את זה לפני כמה חודשים, באה אליו בחורה, אמרה לו, אני יודעת מה התיקון שלך, והוא אמר לי, ואני יודע שעכשיו היא יודעת באמת והולכת להגיד לי את התיקון שלי, באמצע המסיבה השתיים בלילה במסיבת טבע, היא אומרת לו, התיקון שלך כל יום להניח תפילין. ברוך השם, הוא אז הוא כל יום להניח תפילין, הוא כבר חזר בתשובה. מתוך כזה מקום, מתוך כזה מקום, נה, מה, תה, בפשטות, מה הוא צריך להגיד לה? כנראה שנתתי לך איזה כדור לא מתאים, משהו פה השתבש ב, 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 בסדר, אולי ערבבת אה, איזה חומרים לא, לא מתאימים זה עם זה. מה את השתגעת? מה עכשיו תפילין? במסיבת טבע את מדברת איתי על תפילין? מה את רוצה שנעשה פה שיעורי תורה? מה, היא <laughs> <laughs> כותב מאורן? מה, מה? איך עכשיו הגעת לתפילין? זה פלא גדול, זה באמת פלא גדול. איך קורה הדבר הזה? איך זה קורה הדבר הזה? והיום, בדור שלנו, רואים זה... <קקה> לפי האמת זה התהליך האמיתי שקורה בעם ישראל. סיפר לי לפני שבועיים, דיבר היה... ש... <coughs> איתי איזה יהודי שהוא כזה מומחה במתמטיקה, סטטיסטיקה, הוא אמר לי שיש סטטיסטיקה שבשלושים וחמש שנה האחרונים במדינת ישראל הערכה, והיא לא מופרזת בכלל, אולי אפילו קצת מצמצמת, יש שני מיליון בעלי תשובה בעם ישראל. שימו לב, זה, על זה כתוב יושב בשמיים ישחק למו. מדוע? בתקשורת כל חכמי הפוליטיקה, הכלכלה, הביטחון, כל היום רק מדברים, מדברים, הם כל כך חכמים, הם מנתחים. אותו דבר הם מנתחים ממאה -10, זוויות שונות, איזה חוכמות. מי שראה חדשות לאחרונה ממש מתפעל מאוד מהחוכמה, העמקות, הפיקחות הגדולה גדולה שלהם. אבל מכל מה שהם אומרים, שום דבר לא יוצא לפועל. הכל זה סתם דיבורים. מי שאמרנו מישהו אמר לי שלפעמים, פעם ביומיים שלושה הוא חייב לראות חדשות אמרתי לו אין שום בעיה, אדרבה אתה יכול לראות חדשות, תקיים עצה של רבנו מילתא דבדיחותא ומילתא דשטותא כל פעם שאדם רואה, שומע איזה חדשות, יגיד בסדר, אני מקיים עצה של רבי נחמן בברסלב אחת לכמה ימים לשמוע מילתא דבדיחותא לא חייבים לעשות את זה, אבל אם זה כבר קורה, לכוון לעצה לה, הזאת רואים שמכל כל הדיבורים האלה שום דבר לא יוצא מה קורה באמת בעם ישראל? שיחות שלום ופתרונות ואיך נפתור את הבעיה הזאת ושום דבר לא יוצא לפועל אבל מה כן נעשה בעם ישראל? העם ישראל חוזר בתשובה התהליך הכי אמיתי הכי עמוק הכי שורשי שקורה באמת בעם ישראל <laughs> <ולא> מדברים, <laughs> לא מדברים על זה בכלל בחדשות אולי אחת לכמה חודשים אומרים כמה מילים של נגד של גנאי על זה כתוב על זה הפסוק יושב בשמיים ישחק למו הקדוש ברוך הוא צוחק דברו תדברו תדברו בינתיים אני עושה את מה שאני רוצה לעשות <laughs> ואתם לא שמים לב אפילו לתוך לתהליך הזה ברוך השם שזה, שזה קורה אבל עכשיו נחזור לעניין שלנו ובאמת איך קורה הדבר הזה איך יהודי במסיבה הטבע בנפאל ספק היה בעולם האצילות דקליפה אולי עולם הבריאה דקליפה זה לא ברור איפה באיזה עולם היה זה תלוי בסוג הפטריה שהוא לקח או בסוג הכדור שהוא לקח איך הוא יכול לקבל על עצמו ולקיים את זה הלכה למעשה אני הולך להניח כל יום תפילין. איך, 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 איך קורה כזה מציאות? אבל אנחנו יודעים, אנחנו רוצים, רוצים להשתחרר מתאווה אחת קטנה. אנחנו רואים כמה אנחנו... קשה לנו הדבר הזה. איך זה קורה? רבנו סיפר פעם משל. סיפר משל, המשל הזה נקרא היין ההונגרי. מה זה המשל של היין ההונגרי? היין הרבנו מספר ככה. מעשה היה בסוחר גדול מאוד שנסע בדרך ארוכה עם המשרת שלו. אמר הסוחר למשרת מחמת שאנחנו נוסעים בדרך ארוכה ויש לי יין הונגרי תביא לי תביא את היין הונגרי ונשתה ככה להקל על הדרך להרגיש טוב בדרך הלך המשרת הביא ושתו ביחד את היין הונגרי שתו ונהנו. עברו שנים הרבה שנים עברו ופעם אחת התוועד המשרת הזה עם עוד משרתים ועוד סוחרים באיזשהו פונדק ישבו ביחד בהתוועדות ואמרו כולם אמרו מכיר שאנחנו יושבים ככה ביחד נביא יין נוגרי ונשתה. הזמינו יין נוגרי, הלכו והביאו להם יין נוגרי. כל אחד התחיל לשתות את היין ההונגרי, ומאוד מאוד שיבח את היין ההונגרי. אמר איזה יין משובח. עד שזה הגיע למשרת הזה, שהיה אצל הסוחר הגדול. כששתה את זה, המשרת, הוא אמר להם, רבותיי זה לא יין נוגרי. אולי זה יין טירבצר, רבנו אומר, אולי זה יין אוקראינה, אולי זה קייב, אולי זה אודסה, זה לא יין נוגרי. אמרו לו למה אתה אומר את זה? תראה כתוב על הבקבוק יין הונגרי, כולנו מרגישים יין הונגרי. הוא אמר להם אני הייתי אצל סוחר גדול ואני טעמתי את היין ההונגרי האמיתי, אני אומר לכם זה לא יין הונגרי. ורבו איתו על הדבר הזה. זה המשל של רבנו. רבנו אומר במשל הזה דברים נפלאים ועמוקים מאוד מאוד בדבר הזה. שני פירושים יש למשל והם לא סותרים אדרבה הם משלים עם זה את זה הפירוש הראשון שבדרך כלל תמיד היו מפרשים בברסלב את הפירוש הזה שהיין הוא גריז זה התורה של הצדיק ומי שטעם את התורה של הצדיק אחר כך שהוא שומע תורות אחרות עצות אחרות הוא מרגיש את ההבדל הגדול הוא מרגיש זה כבר זה כבר לא זה זה לא זה לפני שטעמתי את היין הוא גריז של התורה של הצדיק את העצות את הדעת את האור של צדיק האמת אז הייתי הלכתי שמעתי הרבה דברים אחרי שטעמתי את היין ההונגרי של הצדיק אני מרגיש, זה כבר לא אותו דבר, תגידו ש... תגידו לי את כל הסברות שבעולם, אבל רבנו אמר, ומי שטעם יין הונגרי, העולם הזה כבר לא יטה אותו. זה הרי אי אפשר... כבר לא טועים בעולם הזה, ככה הוא סיים את המשל רבנו. אז פירוש אחד, היין הסוחר הגדול זה הצדיק, היין הונגרי זה התורה של הצדיק, ושברגע שמקבלים את זה, האדם מקבל הרבה מאוד, וברוך השם רואים את זה הרבה בדור שלנו. זה פירוש אחד, אבל יש עוד פירוש. הסוחר הגדול זה הקדוש ברוך הוא. המשרת זה אנחנו, נשמות ישראל. הדרך ארוכה זה הדרך שהנשמה באה לעולם. עם הקדוש ברוך הוא ביחד. הקדוש ברוך הוא מלווה אותנו לעולם הזה. ואז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לטעום את היין ההונגרי. היין ההונגרי זה התענוגים העליונים. טעמנו את היין ההונגרי, באנו לעולם הזה, שכחנו. שכחנו יום אחד אמרו לנו תדע לך הרבה כסף זה, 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 זה גן עדן תחתון ואם תשיג את זה גם תאוות גשמיות אתה תעלה אם זה יהיה לגן עדן עליון כל אחד יש כאלה עשרים שנה יש כאלה שלושים שנה התפתינו אחרי זה הלכנו זה ההתוועדות ביחד עם השרתים שכולם אומרים אנחנו יודעים מה התענוגים האמיתיים של, של, של העולם הזה אבל אותו משרת שטעם את היין ההונגרי האמיתי וזה אנחנו בעצמנו יום אחד אומר לכולם לכל, לכל מי שהוא יושב איתם ביחד, הוא אומר להם, פה יש דבר לא אמיתי, יש פה איזשהו שקר. מתחילים לריב איתו, אומרים לו, מה השקר? הוא אומר, אני לא יודע מה השקר, יש פה איזשהו שקר. יש משהו אחר לגמרי, ואני מרגיש את זה. רגע, אבל מה קרה לך? עשרים שנה היי, טעמת את, את היין המזויף, והכל היה בסדר. מדוע עכשיו פתאום התעוררת להגיד ש, שכל היין שאתה שותה זה לא היין האמיתי? מה קרה? מה, מה, מה יום יומי מיומיים? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא שהקדוש ברוך הוא מחליט לכל אחד בעיתו ובזמנו מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא שולח ניצוץ אחד לנשמה של האדם היהודי איזה ניצוץ? של זיכרון מהיין ההונגרי האמיתי ואז פתאום האדם לא בהכרח מודע באותו רגע פתאום האדם משהו קורה לו בתוך הפנימיות שלו פתאום ברגע ברגע שהאדם רק נזכר, ביין ההונגרי האמיתי באותו רגע האדם כולו לא מזדעזע בתוכו ואז מה קורה? הוא מתחיל לחפש מה זה, מה זה הדבר הזה? מה את אומרת? להניח תפילין? שתיים בלילה, מסיבה. מה, זה לא מה שהיא אמרה לו, תניח תפילין זה התיקון שלך. זה רק היה הלבוש החיצוני. שנייה אחת לפני שהיא באה אליו, נתנו לו להרגיש את היין ההונגרי האמיתי. הזכירו לו שיש מקום אחר לגמרי בבריאה. כשהיא באה ואמרה לו את זה, הדיבור הזה התלבש היה לבוש לניצוץ האלוקי שירד עכשיו לתוכו. לכן באותו רגע, באותו שנייה הוא משנה את כל דרכי חייו. מדוע? מכיוון שברגע שמתגלה היין ההונגרי, האור האלוקי, התענוג של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו, בתוך הנשמה שלנו, באותו רגע לא משנה איפה האדם נמצא, לא בחמישים שהרי תומה, שאדם יהיה בחמישים אלף שהרי תומה. ברגע אחד, בשנייה אחת, זה זו, מעלה אותו מהמקום הזה ומבטל את כל המציאות של המקום הזה. על מדוע? כי כל תענוגי העולם הזה וכל השיעבודים שלנו יש לעולם הזה כל זה יש לו תוקף עד היין ההונגרי אבל ברגע שמתגלה התענוג של הקדוש ברוך הוא באותו רגע התענוג הזה מבטל ועושה את כל התענוגים של העולם הזה את כל החמישים שערי טומאה מה הוא עושה אותם? לאפס מוחלט אין פה כלום לכן לפעמים אנחנו רואים ברוך השם אז יושבים בחורים, בחורות, צעירים, וזה גיל שיש קשיים, יש התמודדות, ובאים ויושבים איתי ומספרים לי, תדע לך היינו במועדונים, היינו בפאבים, ראינו את זה, אין שם כלום. איך אין כלום? מה אתה בן 20, 22, 24, איך אתה יכול להגיד אין שם כלום? מה לא, אין לך יצר רע? לא, אתה לא מבין, אתה לא, אתה, לא, אתה, לא, אתה, לא, אתה לא במקום שלנו, אתה לא מבין את ההשגות שלנו, אין שם כלום. חבל, אני קצת מקנית אותם, שיתעוררו עוד יותר על הדיבור הזה. אז הם אומרים לי אני אומר לך אנחנו היינו בפאבים אין שום דבר במועדונים וכל התאוות הזה זה אפס מוחלט איך הם יכולים להגיד את הדיבור הזה האח, האמת היא שכולנו ברור השם זה הסוד שהניצוץ האור של היין המוגרים ית, יתגלה בתוכנו מהכוח הזה אדם מקבל אדם מקבל למעשה לא לצאת מהשערי טומאה זה מבטל את מציאות השערי טומאה אין שערי טומאה בכלל במקום הזה כשזה מתגלה אין שערי טומאה אז מתגלה וכל הגויים כעין וכאפס נגדך זה כל הטומאות של העולם באותו רגע מתבטלות לגמרי ובאמת אם הקדוש ברוך הוא מגלה לנו את זה אין יצרה אין מציאות זה וזה סוד מה שחז"ל אומרים עתיד הקדוש ברוך הוא לשחוט את היצר הרע מה הוא יעשה ייקח סכין לשחוט אותו זה רוחני הקדוש ברוך הוא יגלה את היין ההונגרי ויגלה את ה, זה כתוב אנחנו אומרים את זה בקידוש של שבת לפני ששתים את היין של הקידוש מה אנחנו אומרים אז תתענג על השם וכביתי חל במטה הארץ. זה התענוגים, זה היין ההונגרי. תרגיש עכשיו, ביין של הקידוש, קצת, מה, קצת מהיין ההונגרי שיהיה לעתיד לבוא. לכן אנחנו אומרים את הפסוק הזה. כי באכילת שבת, בשתיית שבת, יש את, את הניצוצות של, היה, של היין, היין ההונגרי. וזה, כשזה מתגלה, אין בחירה, אין עבודה. זה כבר גאולה. באותו רגע שזה מתגלה לאדם, זה גואל את האדם. זה הסוד של מה שהיה במצרים. זה מה שכתוב בהגדה של פסח, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני השם. זהו גילוי שכינה, ככה הוא כתוב בהגדה של פסח. מה הכוונה גילוי שכינה? אומר רבנו אריה הקדוש, על פי דברי הזוהר, שבשעה שהקדוש ברוך הוא את עם ישראל ממצרים, הוא לא שלח מלאכים לגאול את עם ישראל ממצרים, אומר רבנו אריה הקדוש, כי גם המלאכים היו נטמאים בטומאת מצרים. אם הם היו יורדים למצרים. המלאכים, כך ככה אומר רבנו אריה הקדוש, איך מלאכים יכולים להיטמע? אין להם גוף, אין להם יצר רע. איך הם יכולים להיטמע, המלאכים? כותב הרב דסלר, מסביר הרב דסלר, במכתב אליהו, אומר, לא שהמלאכים היו נטמעים בטומאת מצרים, אלא כוונת הדברים, עם ישראל היה שקוע, אמרנו, בארבעים טית שערי טומאן. היו יורדים מלאכים. עם ישראל היה פתאום רואה מלאכים, סוסים של אש יורדים מלאכים. עם ישראל היה יוצא החוצה כולם מתפללים היו אומרים אחד לשני תראה המלאכים הגיעו למצרים המלאכים היו באים אליהם ואומרים לעם ישראל באנו לגאול אתכם בואו לצאת ממצרים רגע רגע זה לא מסתדרים בזמן מה הבעיה באנו לגאול להוציא אתכם ממצרים אומר הרב דסטר עם ישראל היה אומר למלאכים זה לא הזמן מתאים תבואו עוד שבועיים עוד שבועיים מה הבא מה, מה, מה אתם צריכים את השבועיים האלה בדיוק אנחנו שלושה חודשים כבר מחכים לקרקס שצריך להגיע לרעמסס ולפתאום איך אתם רוצים להוציא אותנו ממצרים? אתם יודעים איך אנחנו מחכים לקרקס? מה הכוונה? כוונה שהערת המלאך, האור של הקדושה, שהמלאכים היו מגלים במצרים, לא הייתה מספיק חזקה לבטל את כל ההתקשרות עם הטומאה במצרים. לכן זה עומק מה שכתוב בהגדה של פסח. ויבואו בארץ מצרים אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. מה היה? התגלה כל הקדושה של היין ההונגרי בתוך מצרים. זה מבטל את קליפת מצרים לגמרי. הקליפה הכי חזקה בעולם, כתוב בזוהר הקדוש, זה קליפת הכלב שקושרת אותנו אל הטומאה. באותו, באותו זמן התבטלה לגמרי, לא הייתה הקליפה הזאת. לכן כתוב ולא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל. התבטלה הקליפה הזאת. מה עשו עם ישראל שהם ראו את זה, שהתגלה להם? כל זה התגלה בדמות של עמוד אש בלילה ועמוד ענן ביום. מה עשו עם ישראל? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני זוכר מה עשיתם. זכרתי לחסד נורייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל? הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני זוכר איך עזבתם את הכל, רצתם אחריי. אף על פי שקדוש ברוך הוא בעצמו עשה את זה, הוא אומר לעם ישראל, ואף על פי כן אני זוכר לכם. זוכר לכם את החסד הזה. עזבתם את הכל. עזבתם את המועדונים, את הפאבים, את המסיבות, את כל העולם הזה, רצתם אחריי. לא ידעתם לאן אתם הולכים, רצתם אחרי למדבר. איך, מה הכוח היה? הכוח היה ההתגלות של התענוג והאור האלוקי. התגלה בעמוד ענן ובעמוד האש, התגלה היין ההונגרי, הייחוד, הקשר של נשמות ישראל עם הקדוש ברוך הוא. באותו רגע הכל בטל ומבוטל. את כל הסוד הזה אנחנו אומרים את זה בעוד, עוד לשון, עוד מקום אחד בהגדה של פסח. כתוב, אותה מידה בנפש האדם יש כוחות שונים. הכוח הזה של הרצון ושל הצורך של האדם לקבל תענוג זה נקרא כוח הנוקבה שבאדם, כוח האישה, כוח הנקבה שבאדם, בין באיש ובין באישה יש את הדבר הזה, לכל אחד יש את זה, את הרצון והצורך לקבל תענוגים, זה נקרא הכוח של הנוקבה, לכן הכוח הזה, הכוח של האישה שבתוכנו, שזה בעצם הצורך לקבל את התענוגים, הוא בסכנה הכי גדולה כל הסכנה של האדם בעולם הזה נובע מהמציאות הזאת. לכן כתוב רגליה יורדות מוות. מה הכוונה? כל הירידה של האדם זה בגלל הבחינה הזאתי. וכל אומות העולם והיצר רע, כל כוחותיו כל הזמן רוצים להוריד אותנו למטה למטה. רוצים להוריד אותנו בבחינה הזאתי. איך אנחנו ניצולים? כתוב את זה בהגדה של פסח. והיא שעמדה לנו ולאבותינו. שלא אחד עמד עלינו לכלותנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. שואלים <תק> כל המפרשים, מי זאת היא שעומדת ושומרת עלינו? מי זאת היא? כתוב בפשטות שהכוונה לשכינה ששומרת עלינו. זה ודאי אמת. אבל בהתבוננות יותר לעומק הדבר, מה הכוונה השכינה שומרת עלינו? היין ההונגרי שכל יהודי טעם לפני בריאת העולם, לפני שבאנו לעולם הזה, לפני שטעמנו ש... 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 את זה, זה עומד ושומר עלינו בכל הגלויות. כי בכל הגלויות שרוצים לתפוס את נשמות ישראל ולהוריד אותה מטה מטה זה נקרא לעומק התאוות זה נקרא נוגבה דתאומה רבה בלשון המקובלים זה עומק עומק התאוות של העולם הזה ואנחנו נמשכים כל אחד לפי בחינתו יורד לתוך המקומות האלה כשאדם כבר עומד לטבוע לגמרי מה מתגלה היא מתגלה מה זה היא שעמדה לנו ולאבותינו מי זאת היא הזיכרון שבתוכנו זה הניצוץ האלוקי זה האור של השכינה שבתוכנו שאנחנו נזכרים בכל התענוגים של הרוחניים, באותו רגע אדם נמצא בתוך בור שאתה לא רואים לו סוף, ואיך מטפסים על הבור הזה. כשהיא מתגלית, המידה הזאת, האור האלוקי הזה מתגלה בתוכנו, ברגע אחד אדם בורח מתוך הבור הזה וכבר נמצא במקום אחר לגמרי. זה נקרא והיא שעמדה לנו, לנו ולאבותינו. אבל צריך לדעת בזה כלל גדול, התגלה, היא התגלתה. הכוונה, הערת השכינה, היין ההונגרי התגלה, בליל יציאת מצרים כל זה התגלה, ועם ישראל בכוח ההתגלות הזאת יצא ממצרים. אבל כמה זמן נשארה ההערה הזאת עם עם ישראל? אומר, אומר הזוהר הקדוש, והרבנו הרי מעריך בזה, בדיוק 24 שעות. איך שזה היה בט׳ו בניסן, בליל ט׳ו בניסן, עם ישראל יצא ממצרים, זה היה ליל הגאולה, מכת בכורות. כשיצא ب... טו בניסן, עכשיו זה יום טוב שלנו, טו בניסן, זה יום טוב של פסח, הראשון, כשיצא יום טוב, צאת הכוכבים של טו בניסן, כל ההערה הזאת הסתלקה, נעלמה. שואלים את השאלה, למה הסתלקה ההערה? כשההערה הזאת קיימת, אין לנו עבודה. ברגע שההערה הזאת מסתלקת, נשאר בתוכנו הרושם של ההערה, היצר חוזר לעבודתו, כי כבר, כבר גילינו את זה, זה סוד. לא כולם יודעים אבל היצר הרע זה החסיד ברסלב הראשון בעולם הוא, הוא, הוא התקרב לרבנו לפני כולם ומקיים במסירות נפש אין שום ייאוש בעולם כלל היה אורות זרקנו אותו כעסנו עליו קיללנו אותו זרקנו אותו לכל כל העולם הכל רק לך מאיתנו והוא הלך חשבנו שהוא נפגע נעלב זהו הוא יעזוב אותנו איפה הוא הלך עכשיו אתם יודעים לאן הוא הלך למכון כושר הולך לעשות שרירים, הולך לעשות עוד תרגילים חדשים, חוזר אלינו בכל המתקפה. אבל עכשיו שהוא חוזר, יש את הרשימו של האור הזה שהיה בליל הגאולה, נשאר הרשימו, ועיקר העבודה שלנו, עיקר העבודה של התיקון, של התשובה, זה דווקא בימים האלה שהאור הסתלק. ואז האדם נכנס, קשה, התאוות מתגברות, הכעס, גאווה וכן הלאה, הכל הכל מתגבר. הכל מתגבר אבל יש את הכוח מהרשימו מהזיכרון של האור הזה ואז אנחנו נכנסים אז מתקרבים לרבנו מתחיל ללמד אותנו איך לעבור את זה בשלום את כל הימים האלה של המלחמה הגדולה של הטוב והרע בתוכנו וכשזוכים לעבור, לעבור את כל זה זוכים להגיע לחג שבועות חג שבועות מקבלים את כל הערת מצרים את כל הערה של גאולת מצרים ויותר ממה שהיה בליל הסדר מדוע? מדוע מקבלים יותר? מכיוון שעכשיו זה אחרי העבודה. כל דבר שבא אחרי העבודה שלנו, זה, אנחנו מקבלים את זה הרבה הרבה יותר גבוה ממה שהיינו מקבלים אילו מה שאדם מקבל במתנה. צריך לדעת, עיקר עיקר, הקבלה, מה שאדם זוכה לקנות בנפשו, זה בא דווקא מתוך מציאות של עבודה ושל קושי. ככל שהקושי יותר גדול, האדם קונה יותר. זה יותר כלל גדול. בעולם הזה לא מרגישים. הרבה פעמים, כולנו, עובר על כל אחד מאיתנו, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תשמע בוא תרחיב קצת, תקל קצת מעל העבודה, כמה צמצומים עוברים עליי, כמה הסתורות, אני מבטיח לך, אדם אומר, ברוך, אני מבטיח לך, תקל עליי קצת מהעבודה, תן לי קצת יותר אור, ת, תרחיב קצת את היצרה, אני אעבוד אותך יום ולילה במסירות נפש, ברוך השם שרוצים את זה, זה רצון אמיתי, זה רצון טוב, זה רצון נכון, אבל, אבל יש בחינה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, נכון אני יודע, אני מאמין לכם אני לא, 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 לא חושד בכשרים, אתם תעבדו אותי ואני מעדיף את העבודה הזאת שאתם עובדים אותי מתוך הסתרה ומתוך איסורים. וזה כתוב יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה אשמי נתקולך הרי נתמרך הקדוש ברוך הוא בספר פרי ארץ כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר לנו אתם לא יודעים יש לי, יש לי אהבה לעם ישראל כשאדם אוהב מישהו אז יש בחינה שהוא אוהב אותו אבל יש דבר יותר פנימי יותר עמוק מאהבה, מה זה? תאווה, תאווה זה רצון של התחברות יותר גדול מרצון של אהבה, זה נקרא העומק והתוקף של אש האהבה, ואנחנו יודעים את זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אוהב את עם ישראל, אבל יש לי גם תאוות, למה אני מתאווה לילנתי בחגבי הסלע? בסתר המדרגה, שיהודי עובר פה את ההסתרה, את הקושי, הוא לא יודע בכלל, הוא לפעמים שוכח כבר איך קוראים לו, הוא אומר מרוב מה שעובר עליו ולא יודע אם זה היום יום ראשון יום שני יום שלישי מה, מה קורה פה בא, איזה מין מה עובר עליי ומתוך המציאות הזאת הוא, קוצ, הוא, הוא קורא לקדוש ברוך הוא הוא אומר לקדוש ברוך הוא תציל אותי על זה הקדוש ברוך הוא אומר אני אוהב אתכם תמיד אבל לזה אני מתהווה התאווה שלי זה ליונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה כשאתם נמצאים בהסתרה משם אתם משמיעים לי את הקולות שלכם זה הרצון העליון ביותר של הקדוש ברוך הוא בבריאה הבחינה הזאת. לכן, צריך לקבל את הכוח אה, לעבור את זה, ואז יום אחד בעזרת השם אמרנו כנראה, ברוך השם גמרנו את השיעור, כאילו, בתחילת השיעור חשבתי שלא נגמור את השיעור, חשבתי שזה, תהיה גאולה באמצע, זה יכול להיות שזה, ש... להתכונן ללילה. בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגלו אותנו ברחמים, בחסדים, במהרה בימינו. כמה מילים לחזק, קודם כל אנחנו רוצים להודות ברוך השם אנשים עוזרים מאוד בעניין של ההפצה עוזרים מאוד רק רוצים להגיד שכל מי שיכול להמשיך לקחת דיסקים להפצה לקחת ספרים כל אחד המרבה אחד הממית זה עזרה מאוד מאוד גדולה ממש עזרה מאוד גדולה להפצה וגם זה זכות זה זכות מאוד גדולה לעסוק בהפצה עם ישראל ברוך השם אני מניח שכולם רואים את זה עם ישראל מאוד מאוד צמא לה... על ידי שאנחנו מפיצים, אנחנו מאירים את האור של הצדיקים, את האור של התורה, את האור של אהבת השם, לכן כל מי שיכול לעזור בזה תבוא עליו הברכה.